ישראל. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לסיים את התורה, והנה הגיע הזמן ואנחנו מתחילים את התורה מחדש. לפני שנראה כמה דברים קטנים, אז כהרגלנו בקודש, אנחנו תמיד מדברים על העניין של שניים קרא ואחד תרגום, מה שנפסק להלכה בשולחן ערוך, חייב אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום. זה אומר שאדם צריך לקרוא את הפרשה כל שבוע, שניים מקרא ואחד תרגום, פעמיים מקרא ופעם אחת לקרוא את התרגום, והגמרא אומרת, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לו ימיו ושנותיו. כמה אדם מחפש סגולות לאריכות ימים ושנים. כמה כסף אדם מוכן להשקיע שתיתן לו סגולה בדוקה ומנוסה לאריכות ימים ושנים. כאן יש סגולה, הבטחה שהגמרא אומרת, ונפסק להלכה בשולחן ערוך, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לו ימיו ושנותיו. כל שבוע. השנה נתנו לנו הנחה, כי זו שנה מעוברת. אז אין פרשיות מחוברות. לא יקד פקודי ולא מטות מסעי ולא יש לך ככה כל פרשה עדר עדר לבדו. אדם שקשה לו לקרוא ביום שישי את הכל, אז יקרא ביום ראשון, יקרא את ראשון. ביום שני, יקרא את שני. יום שלישי, יקרא את שלישי. בכן על זה הדרך. אבל יקרוא כל יום. אמרתי לכם שניגש אליי פעם מישהו לפני כמה שנים, אמר לי, אני התחלתי לקרוא כל שבוע את הפרשה. מאז שדיברת על זה, התחלתי לקרוא כל שבוע את הפרשה. כל יום אני קורא את הקטע שלו. בראשון קורא את ראשון. בשני קורא את שני. אמרתי, ברוך השם, תראה, אדם צריך לעורר את עצמו, יגיד למישהו, יראה מישהו, יגיד לו, אתה בטח קראת, השלמת בטח. לא, אני לא קורא. למה לא קורא? תקרא, תתחיל. אתה בא לבן אדם, אומר לו את זה באמצע, בפרשת במדבר, בפרשת שלח לך. זהו, אני כבר הפסדתי. פספסתי את הרכבת. לא פספסת, הנה עכשיו בראשית. עכשיו מתחילים. מעכשיו תתחיל. כל יום תקרא את הפרשה שלו. בראשית, נוח, לך לך. ובעזרת השם, מעריכים לו ימיו ושנותיו. מעבר לזה על החיוב. אנחנו עושים את המצוות כי השם ציווה. ככה אנחנו מצווים. אבל יש לך מתן שכרה בצידה והקרן קיימת לו לעולם הבא. אז זה דבר שאדם ייקח אותו לעצמו. הנה, מתחילים. התחלה חדשה, תחילת התורה. אדם ייקח לעצמו. אני מקבל על עצמי. ואם הוא חזק, קבל על עצמו על עוד מישהו. שם על הברית של עוד מישהו. תגיד לו שגם הוא יקרא. תגיד לו, תנסה. מה אתה מפסיד? 5 דקות, 10 דקות ביום. תתחיל לקרוא. תראה שברוך השם, השמש זורחת, שוקעת, לא קרה כלום, ברוך השם. הכל עולם כמנהוג נוהג. זה מה ש... נתחיל בעזרת השם. אומרת התורה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. למה התורה אומרת בראשית? ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. למה לא כתוב אלוקים ברא בראשית את השמיים ואת הארץ? אז רש"י כבר מיד מביא את ההערה הזאת, ורש"י אומר בראשית, הבית של בראשית זה בית השימוש. בית זה בשביל, בשביל ראשית, בשבילהם נברא העולם, בשבילהם הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ. מה זה ראשית? אז רש"י מביא ראשית זה עם ישראל שנקראו ראשית. קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. ככה הפסוק אומר בירמיהו. קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. כל אוכליו יישמו, רעה תבוא עליהם נאום השם. כל אלה שהם חושבים לחבל לעם ישראל. אז הנה הנביא מבטיח. קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. אנחנו נקראים הראשית של הקדוש ברוך הוא. גם יעקב אמר ראובן ראשית תוני משהו. זה משהו אחר, זה כוחי וראשית תוני. אבל עם ישראל נקראים, כל עם ישראל, בכללות עם ישראל נקראים ראשית קודש ישראל. כל אוכליו יישמו. גם בזמן שאנחנו נמצאים ביד האומות, שלא יהיה, והם מרשים לעצמם לחבל בנו, אבל הכתוב מבטיח, כל אוכליו יישמו, רעה תבוא עליהם. אלה יקבלו מכת מחץ, והיו אותם חוגגים ברחובות. עוד יבוא יום בקרוב בעזרת השם, ואנחנו נחגוג עליהם. אשרי שיוחז וניפץ את עולליך אל הסלע, ככה אנחנו אומרים. בעזרת השם, נתפוס ככה את העמלקים האלו וננפץ את עולליהם אל הסלע. אבל זה בראשית. רש"י אומר, בשביל ראשית, בשביל עם ישראל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ובשביל התורה, שהתורה נקראת ראשית, שנאמר, השם אדוני קנני ראשית דרכו, קדם לפעליו מאז. התורה נקראת ראשית.
בשביל זה התורה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אבל זה אנחנו צריכים לדעת. כל זמן שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. הם לא יכולים. אבל אם הידיים ידי עשיו, אז חסר בכל כל יעקב. אנחנו צריכים לדעת מה התכלית. בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ולבדוק אם התכלית מיושמת בשטח. אם ניישם בשטח את התכלית, אז אנחנו יכולים להיות שקטים ושעננים, ושב יעקב, ושקט ושענן ואין מחריד. אבל זה ההתחזקות שלנו, שאנחנו צריכים להתחזק. בתכלית הזאת, בחיזוק שיהיה לנו בעזרת השם, בלימוד התורה, אני אומר לעצמי, וזה ייתן להם את המכת מחץ שלהם. חרבם תבוא בלילב בליבם, וכשתותם תשבר לה. חפץ חיים פעם, בא אליו איזה גביר אחד, לבקר בישיבה. ביקר בישיבה של אז, לפני 100 שנה. מבקר, מסתכל, בודק פה, בודק שם, עד שהגיע לבית המדרש. נכנס לבית המדרש באמצע היום, מה זה? איזה רעש. מלחמת העולם השנייה עוד לא הייתה, והוא רואה שם מלחמת העולם השנייה. זה צועק, זה מקשה, זה כמעט ייתן לו בוקס. אתה לא אומר ככה, זה לא נכון מה שאתה אומר, וזה מקשה, וזה המדרעיה. תראה מה כתוב ככה, אנחנו, זה כל אחד. הוא היה בן אדם כזה קר, אומר לו, אז הכל ההמולה הזאת. עכשיו תרגע, מה זה? אומר לו החפץ חיים, כל מה שראית זה הכל מסביב, זה התפל. פה אתה רואה את העיקר, זה התכלית, מה שפה יושבים ולומדים, וזה חם לימם בקרבם, זה התכלית. אומר לו, לא, לא, לא נראה לי, לא. אומר לו החפץ חיים, אתה יודע, היה פעם איזה בן אדם אחד, הפליג באונייה. הוא היה עשיר גדול, נכנס לשיחה עם רב החובל, רב החובל אומר לו, תשמע, אני רוצה למכור את האונייה הזאת, אני רוצה למכור אונייה גדולה יותר. אומר לו, אולי תמכור לי אותה, תן לי הסבר על זה, אני אקנה את האונייה. אומר לו, בבקשה. לקח אותו, הסתובבו למעלה על הסיפון, הראה לו את התורן, הראה לו את המשוטים, הראה לו את החדרים, חדרי האירוח, חדר האוכל, זה החדר של המלצרים. עד שהגיעו למטה, חדר המנועים בקומה הראשונה, הוריד אותו למטה, הוא מסתכל, רואה הכל שחור, שמן, והרעש מחריש אוזניים. אומר לו, די, מה זה הרעש הזה? אומר לו, מה זה, אם לא זה, האונייה לא תיסע. אומר לו, די, דחילק, תפסיק עם השטויות שלך, מה זה השחור משחור הזה? והרעש, תוציא, תזרוק את כל זה החוצה, ויהיה לנו פה שקט. אומר לו, תגיד לי, אתה, השכל שלך ברח או שלא היה? בלי זה לא יהיה אונייה, אונייה לא תשוט. צריך את המנועים האלה. אמר לו החפץ חיים, תדע לך, המנועים האלו זה התורה. בלי המנועים האלו העולם לא יזוז, אם לא בריתי יומם ולילה חכות שמיים וארץ לא שמתי. זה המנועים, זה המנוע, זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. וזה ההתחזקות שאנחנו ניקח, וזה יהיה בעזרת השם בטובת כלל ישראל. עם ישראל צריכים ישועה, אנחנו צריכים ישועה. שועת הכלל וישועת הפרט, אבל זה יהיה החיזוק. יש, בהמשך הפרשה, זה דברים עמוקים מאוד, אבל אחרי החטא של אדם הראשון, אדם הראשון אכל מעץ הדעת. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, למה אכלת? האישה אשר נתת עמדי. למה אכלת? הנחש אישי אני. טוב, על הנחש אומרת הגמרא, אין פותחים בזכותו של מסית. הוא הסית, הוא אמר לה בואי תאכלי, אל תהפך בזכותו, אל תגיד תסנגר עליו. לא, לא. ישר, ארור, תן לו בשיניים, תקלל אותו ישר. על כחולך תלך, ועפר תאכל כל ימי חייך, וישר. מישהו מסית ומדיח, אל תתן לו כלום, ישר תן לו בראש וזהו. יש, במסורה כתוב, כמה פעמים המילה כל ימי חייך. אצלנו בפרשה כתוב, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך, זה לגבי האדמה, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך. יש לגבי הנחש, עפר תאכל כל ימי חייך. כתוב לגבי, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך, היום אשר עמדת בחורב. הוא אפלה ופלא איך מסבירים את המסורה כל ימי חייך 4 פעמים בצורה יפה. הגמרא אומרת במסכת ברכות,
לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. בן אדם צריך להיות עם מלחמה, עם היד על, יד על הידק. דבר לך, אתה נלחם ביצר רע, יד על הידק. תמיד. נשק דרוך. כמו שאמרתי לכם פעם, הרבי מקוצק אמר, לתלמידים שלו, יצר רע, הוא תמיד עומד עם סכין ככה, ליד הגרון של הבן אדם רוצה לחתוך אותו. אז אחד התלמידים אמר לו, רב, אני לא מרגיש. אמר לו, לך הוא כבר חתך, אז אתה לא מרגיש. יצר רע, תמיד. אז הגמרא אומרת לעולם, ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. טוב, ניצחו מוטב. אם לא, יעסק בתורה. עסק בתורה ולא ניצח את יצר רע, יקרא קריאת שמע. למה כתוב שמע ישראל? יזכר שם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אז טוב, ישלח את יצר רע. ואם גם זה לא עזר, יזכיר לו יום המיטה. מה יום המיטה? מה נשאר מבן אדם? כלום. אז יקבור את התאוות שלו. תראו איך כל זה נכנס. שואלים המפרשים, מה יוצא עכשיו? שיום המיטה זה התרופה שהיא בדוקה ומנוסה. הרי לא כתוב על יום המיטה שאם זה לא עזר אז יעשה משהו אחר. זה כבר לא כתוב. זאת אומרת שיום המיטה זה משהו שהוא בדוק, שזה יעזור. למה לא כתוב? לא, למה להגיד את זה להם יצריך טובה לצררה? ניצחו מוטב, לא ניצח. תזכיר לו יום המיטה. למה קודם כל כתוב יעסוק בתורה? ואם לא יעסוק, אם זה לא עזר, יקרקע את שמה. למה לא מראות מההתחלה? תזכיר יום המיטה. מתייאש, מה? אלא, יום המיטה, יש כמה תירוצים לזה, אבל יש התירוץ לעניין שלנו. יום המיטה, בן אדם יזכור את זה, אין להיות עצוב, אין ככה לחשוב, לשקוע בדיכאון, של מה? תעסוק בתורה, פיקודי השם ישרים ושמח הלב, שמה תהיה עצוב. רק אם זה לא עזר, קרא קריאת שמע. אם זה לא עזר, אז יזכיר יום המיטה. אבל לכתחילה, שלא יזכיר לו את יום המיטה. זה מה שהמסורה מלמדת אותנו. כתוב, ופן יסורו מלבבך, אם יש לך איזה חשש שיצר רע מתגבר עליך, פן יסורו מלבבך כל ימי חייך, אתה יודע מה אתה עושה? והודעתם לבניך ולבני בניך היום אשר עמדת בחורם. זה יעסוק בתורה, מה שניתן לנו בהר סיני. ואם זה לא עזר, אז יקרא קריאת שמע. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. זה קריאת שמע. ואם גם זה לא עזר, אז ועפר תאכל כל ימי חייך. שוב אל העפר, בן אדם חוזר לעפר. אז רגע, אם העפר עוזר, אז למה מההתחלה לא יזכיר את העפר? לא, לא, לא. בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך. אם הוא יזכיר את העפר, הוא יהיה עצוב. לא רוצים שהבן אדם יהיה עצוב. שאדרבה, שילמד תורה, בגלל שהם ישרים, משמחי לב. אבל תראו, כשהקדוש ברוך הוא קילל את הנחש, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא ישופך הראש, ואתה תשופנו עקב. אז ראינו, ראיתי, נראה לי שואל את זה רבי יצחק בלזר. מה הנחמה שהקדוש ברוך הוא אומר, הוא ישופך הראש ואתה תשופנו עקב? מילא, היה אומר, הוא ישופך הראש. זהו. שרק האדם ידרוך על הנחש. אבל הוא גם נותן לנחש ואתה תשופנו עקב. ריבונו של עולם, מה אתה נותן לו את זה? היה אומר, לא רק הוא ישופך הראש. מה רע בזה? אז הוא אומר ככה. הנחש זה היצר הרע. זה נחש הקדמוני. היצר הרע שיש בבן אדם, הוא לוקח את החיות שלו, את הכוח שלו, מהנחש ההוא, מהנחש הקדמוני. הקדוש ברוך הוא עוד לא ביטל את הנחש לגמרי. הוא לא ביטל את יצר הרע. יצר הרע נשאר. אבל האדם קיבל מתנה. הוא ישופך הראש. בן אדם, ברגע אחד, כך מביא רבנו יונה, בן אדם ברגע אחד יכול להפך מרשע לצדיק. אם הוא ברגע אחד, במחשבה, בראש, קיבל על עצמו לזרוק את כל השטויות שלו, הוא עדיין נמצא בכל השטויות. אבל בקבלה שהוא קיבל על עצמו, הוא קיבל, אני רוצה להתחיל, תדע לך, אתה התחלת טוב. זהו. אבל אצל הנחש, ואתה תשופנו עקב. ההתגברות של יצר הרע על האדם בראש, הוא לא יכול להתגבר עליו. אם בן אדם יקבל על עצמו, אני הולך עכשיו לגנוב. בשמיים, מחשבה רעה הקדוש ברוך הוא לא רוצה כבר למעשה. עדיין זה לא נחשב. אלא, ואתה תשופנו עקב. אם האדם בסופו של דבר הלך ובסוף הוא יצר רע, כבש אותו, השתלט עליו מה שנקרא, אז באמת זה השלטון שיש ליצר רע על הנחש, על האדם. אבל בלי זה, הוא ישופך הראש. אבל אני חשבתי להגיד עוד דבר. הוא ישופך הראש, בן אדם צריך לדעת. הוא ישופך הראש, בן אדם יש לו את הכוח של ההתחלה, בן אדם יכול כל רגע וכל שנייה להתחיל מחדש, תזרוק את כל מה שהיה,
מה אתה יודע מה אני הייתי? אתה יודע איזה עבר שחור משחור יש לי? לא יסלחו לי, לא ימחלו לי, תזרוק הכל, הוא ישוב לך הראש, אתה יכול להתחיל הכל מההתחלה, הכל מחדש, לא משנה מה שיהיה, זה לא מעניין את הקדוש ברוך הוא. וזה רבנו יונה אומר בתחילת שערי תשובה, בן אדם יזרוק את כל מה שהיה, גם אם הוא רשע וגם אם הוא הרבה לפשוע, תזרוק את כל מה שהיה, אתה יכול להתחיל הכל מחדש, ואל תזכור את כל מה שהיה, כי רק בן אדם ישקע במראה שחורה אם הוא יזכור את זה. הכל מההתחלה, אבל כשבן אדם יתפוס, יש לבן אדם זמנים, שהוא יכול לתפוס אותם, והזמנים האלו שווים הון רב, אבל רק תתפוס. ואם לא, אז יבואו אחר כך ימים שהוא יהיה מוכן לשלם הון רב על הימים האלו, אבל הימים האלו כבר הלכו. היה גאון גדול, רבי יצחק אלחנן מקובנה, רבי יצחק אלחנן ספקטור, הוא חיבר את כל השיעורים. היה תלמיד של החפץ חיים, והוא נהרג על קידוש השם. הוא וכל התלמידים שלו בשואה, הנאצים הארורים ומח שמם, הרגו את כולם, והם ברכו בשם ומלכות, הם ידעו שהם הולכים להרג על קידוש השם, והרב לפני שהם נהרגו מסר שיעור לתלמידים בהלכות קידוש השם. לפני שהם נהרגו על קידוש השם ברכו בשם ומלכות, ברוך אתה השם ומקדש שמו ברבים, ונהרגו על קידוש השם, השם יקום דמם. הוא, כשהיה בחור צעיר, היה לומד בישיבה, היו לומדים בהתמדה, יושבים 18 שעות רצוף, 18 שעות יושבים, היה יושב בהתמדה, 18 שעות, יושב ולומד, יושב ולומד, יושב ולומד. בתנאים של אז, לא היה להם כיסאות מרופדים. ספסלים ישרים, ספסלים של עץ, בלי משענת. אחרי שהוא יושב 18 שעות, כפול לא יודע כמה זמן, השתפשפו המכנסיים. השתפשפו המכנסיים נקרעו, צריך ללכת לתפור אותם. הלך תפר אותם. עשו לו איזה טלאי. טוב, הגיע הזמן גם הטלאי השתפשף. כבר לא היה מקום לעשות להם, זהו, כבר חוב גדול, וזה מה לעשות. אמר לו חבר אחד, צריך לקנות מכנסיים, אבל אין לי כסף, היו עניים, מרודים. אז אמר לו החבר, יש פה איזה גביר גדול, גביר של העיירה, תיכנס אליו, תבקש ממנו לדבר שייתן לך. נכנס רבי יצחק אלחנן, נכנס לגביר, ככה בבושה, אבל ננסה את מזלי. נכנס לגביר, אומר לו, תשמע, אני צריך לקנות מכנסיים, אולי תביא לי רובל. אז הגביר הסתכל עליו ככה בבוז, אמר לו, מה? רובל? הייתי לך רובל, בלי שאתה תעשה כלום. מילא היית מבקש איזה 10 לירות, 15 לירות לכל היותר, מילא. אבל רובל שלם, כנראה שזה היה סכום גדול, כמו 100 שקל, תגיד היום. רובל שלם, ככה, שלח אותו, לא נתן לו כלום. מסכן הלך ככה בבושת פנים. עברו שנים, הגביר הזה עלה במעלות העושר, קיבל לסלול את המסילות הרכבת, הוא עבר לעיירה פיצבורג, עבר לשם. ורבי יצחק אלחנן, עברו שנים, נהיה אחד מגדולי הדור. לימים הוא היה צריך להגיע לעיירה פיצבורג, רבי יצחק אלחנן היה צריך להגיע לעיירה ההיא, ותהום העיר, רבי יצחק אלחנן. מגדולי הדור מגיע לפה לעיר, כולם יצאו לקבל את פניו. והעשיר ההוא זכר את ושתי ואת אשר עשתה, זכר את כל מה שהיה, התבייש. אבל למה אני צריך לעשות פיוס, לעשות שולם? לקח איתו 10,000 רובל, צרר את זה בכיס, והלך לאכסניה איפה שרבי יצחק אלחנן היה. הגיע לשם ורצה להיפגש איתו. נכנס, אז הוא אומר לרבי יצחק אלחנן, כבודו זוכר אותי? אמרו, כן, בטח אני זוכר אותך. אומר לו, אני באתי לבקש סליחה. הנה, יש לי פה 10,000 רובל שאני רוצה לתת לך תמורת הרובל ההוא. אמר לו רבי יצחק אלחנן, אז יכלת לקנות רובל ששווה 10,000 רובל. ברובל היית קונה את זה. היום 10,000 רובל לא שווים. אני לא צריך את זה כבר. ברוך השם, יש לי מכנסיים, יש לי פרק. אני לא צריך את הרובל הזה. אבל את מה שיכלת להרוויח אז ברובל, ששווה 10,000 רובל, כמו שאתה עכשיו מעריך, את זה כבר הפסדת. זה אדם יכול להרוויח לפעמים רובל, זמנים ששווים מעט, אבל הם שווים המון המון. אחר כך, גם אם ישלם המון, זהו, זה כבר לא זה. זה כבר פספסת את זה. גם אם תשלם 10,000, זהו, זה כבר לא... זה לא התועלת, זהו יש הופך ראש. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המתנה הזאת של הבראשית, של ההתחלה. בן אדם יכול לתת תמיד מכת מחץ ליצר הרע ולהגיד, הוא ישופך הראש, אני עכשיו מתחיל ולא מעניין אותי מה שהיה, הוא ישופך הראש. יצר רע, אתה תשופנו עקב, זה לאט לאט,
כמו הרס, שלאט לאט לאט לאט, בסופו של דבר יגידו, הוא מת מהקשת נחש, אבל זה לא נשיכה ומת, אבל אדם יכול לעשות את זה, זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. ויש בסוף הפרשה כתוב, וינחם השם על, וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו. פירוש יפה ראיתי השנה, כתוב ככה, הקדוש ברוך הוא ראה, וירא השם כי רבה רעת האדם, בן אדם עושה הרבה רעות. טוב, מה שבן אדם עושה רעות, בן אדם הקדוש ברוך הוא יכול להבין, מה לעשות? כמו שאנחנו אומרים בבידוי, כמו אמרנו בהקפות של שמחת תורה, בעל החומר העכור שבתוכנו, בן אדם בא מעפר, עפריות, אין מה לעשות, אז זה משתלט עלינו. וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו, רק רע כל היום. וינחם השם, הקדוש ברוך הוא מקבל תנחומים, מוכן לקבל, מוכן להבין, כי עשה את האדם בארץ, מה לעשות? מאיפה הוא בא? מהארץ. אבל בהתעצב, זה הוא לא מוכן להבין. אל ליבו, למה הלב שלך, הוא אומר, למה אתה משלים עם העבירה? והתעצב אל ליבו, הלב, למה עם הלב אתה משלים? לאדם עושה משהו לא טוב, טוב, לפחות תגיד, אני משהו לא טוב, אל תשלים עם זה. והתעצב אל ליבו, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אומרים שפעם זה פילוסוף אחד, הגיע למלך, כשהוא הגיע למלך, אז ישר התכופף לשק את הרגליים של המלך. אז זה לא היה מקובל, היו באים ורצים, נשקים את היד של המלך, בכל היתר. אז המלך שואל את הפילוסוף, תגיד, למה השקת לי את הרגליים? אומר לו, תראה, בדרך כלל, אז אני יודע שבן אדם הולך, אז הרגליים הולכים אחרי השכל, אז אני צריך להמשיך אותך בראש. אבל אצלך, הכל הולך אחרי הרגליים, השכל שלך נמצא ברגליים, אז אני משק לך את הרגליים, כי אתה בכלל לא חושב. אתה הולך איפה שהרגליים שלך ייקחו אותך. זה מה ש... והתעצב אל ליבו, אל תיתן, מילא המעשים, נו, אבל הלב תיתן לי אותו. זה שלא לא להשלים עם הזה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתחיל בסימנת טובה, בעזרת השם נראה עין בעין, ונחמה ציון במהרה בימינו אמן.